בפרסום ראשוני ובלעדי בפסגות נכסים, נכס בעסקת מציאה. נכס נוסף שבחר בשיטת השיווק הפסגה, השיטה המובילה ביותר לשיווק נכסי נדלן, קוטג' מודרני ומשופץ, כולל 5 חדרים, כ-130 מטר בנוי, מרווח, מוגדר בצורה מיטבית, וכולל גינה מפנקת של כ-60 מטר. הקוטג' כולל כניסה פרטית, ללא שכנים מעל, הגג הוא גג פרטי, החללים בתוך הבית, חללים מרווחים, בנייה מודרנית ומוגדרת, נכס ברמת שיפוץ גבוהה ביותר, הכולל מחסן בנוי וממוקם ברחוב חד-סטרי ומבוקש בשכונת סגי, וכמובן נגיש לכל מוסדות הציבור. עסקה מנצחת במיקום מנצח ובמחיר מציאה מנצח, כמובן להשתדרג בחדר שינה נוסף ובגינה, וכל זה במחיר ששווה לכם לשמוע. תאמו עוד היום, ביקור, פרטים ולתאום בנכס, הכל מופיע במודעה ובפוסט. לבינתיים, המשך סיור מענה ונתראה בנכס. כשבוחרים מומחים, בוחרים פסגות נכסים.